איך היא שרה? מכל מין, מכל דגם. יום אחד זכיתי לביקורו של אברך ישיבה שהציג עצמו כמלחין חצר ויז'ניץ בחיפה, חיים בנט. התקליט שהוא תכנן היה הפקה גדולה מאוד, 20 נגנים, מקהלת מבוגרים וילדים, דואט עם סולו עם מלו. וכל זה על 24 ערוצי אולפן של קולינור בתל אביב. אני זוכר עד היום איזה אקרובטיקה אלקטרונית נדרשה כדי לדחוס את כל החומר, וכל הזמן חשבתי כמה חבל שכל כך הרבה עבודה מושקעת בתקליט, שבעצם מיועד לקהל מצומצם של חסידים בלבד. חודש לאחר ההקלטות בא תורי להיות מופתע. התקליט זכה להצלחה בלתי רגילה, וכמה משיריו הפכו להיות נכס צאן ברזל בכל אירוע ושמחה. הנה, השיר הראשון כפי שהוא נשמע בעגה הידישאית הידועה. הנה אנוכי שולח לכם את אליהוי הנביא. Oh,